שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. מה העניינים? תודה שבאתם, איזה ערב, איזה לילה. מי שמבואז שיזהר ממני, אף אחד פה לא מבואז, שמעתם? אין דיכאון בכלל, אין ייאוש בעולם כלל. אנחנו הפטריוטים, אמרתי לכם שאנחנו מ-9 עד 10, אמרתי שזה לא מובן בעינינו שאתם זה, תראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, מתן פלא! מה נשמע? הקטע הזה שאתה מוריד את המסכה במצלמה זה יפה. נכון. אני מקפיד. יפה. מה קורה? לא, ראיתי ששמת את זה לפני הצילום בשביל שתוריד את זה. איזה שקרן, זה לא נכון. הכנסתי עם זה מההתחלה. מה קורה? הוא אמר שהוא לא רוצה להיות חולה. בסדר, ברוך השם, איך הולך? אתה מבואס? אני תמיד לוקח את הדברים מאוד ברצינות. בטח כשמדובר בתקופה כזאת, נשיא אמריקאי ביידן, זה נשמע מאתגר מאוד. אבל זה עוד לא הסתיים, אדוני. זה עוד לא הסתיים, טוב, מה העניינים? מה נשמע? מעולה. איך את? אני בסדר גמור. בנט? לא, אני טוב, אני בטוב. אני עכשיו, אנחנו פה התכנסנו לקראת ארצות הברית. אבל איך משפיע עלייך האירוע? לא, אז אני חגגתי זה מכבר יום הולדת, אז אני קודם כל בחגיגות של יום הולדת שלי, כן, לא. עברי? עברי. היום? עבר, כן, די, נגמר. יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, זה בסדר, אתם תאכלו אותה אחר כך, ברה להפתיע פה. אי, שוגה? בטח, ברה להפתיע. אדם, תכניס לנו אחרי זה את העוגה, כן. שיהיה במזל טוב, בעזרת השם, הרבה בריאות, אושר. נברך אתכם אחר כך. יופי, שתצליחי, אשתי חברת כנסת, שרה, ראשת ממשלה, הכל. שרת בריאות נסגור. יפה, ברה לקרובי, רבותיי. ברה, מה נשמע? בסדר, יכול להיות יותר טוב. הצבעת? אתה לא אזרח אמריקאי. בסדר, אבל תמכת בטראמפ. כן. אוקיי. מה, עדיין. איך אתה? קראנו את הטור. אני חושב שכולם, אני שומע את התקשורת, 24 שעות תוכנים, ביידן מול טראמפ, פספסו פה את הסיפור המרכזי. הבחירות לא היו ביידן מול טראמפ, ביידן הוא זקן חטיאר, סליחה על המילה, בן 78, מאחריו מסתתרת קמלה האריס. אנחנו צריכים בעצם להתפלל לרפואתו של ג'ו ביידן, שלא תבוא הקמלה הזו. לגמרי, זה היה מאבק בין הידיד הכי גדול של ישראל מאז ובעולם, דונלד טראמפ, מול האויבת הכי גדולה של מדינת ישראל. שמשמור ויציל. בשלטון בוושינגטון, קמלה הארץ. זאת תהיה לנו יותר גרוע מאובמה. שמאלנית קיצונית. טוב, בסדר. ובפינת השמאלני המוקה ועמוקה נמצא איתנו יהושע בריינר, המכונה סליפי ג'וש. איזה כינוי נתנו לך. רבותיי, אני חושב אני חושב שהבר נפתח. אשכרה. אפשר לחגוג. אני הפסקתי לשתות, אני לא שותה. אני לא שותה. לא, באמת, אני לא שותה. אני הפסקתי לשתות. בבקשה. אחי, בבית האבל אתה מביא לחיים. פינון, בשבילך. רק בשביל להראות לך. ברוך אתה, אדוני, אני מאמין בקדוש ברוך הוא. אני מאמין בקדוש ברוך הוא. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, אמן. אמן. וויסקי זה שהכל. לחיי ארצות הברית ומדינת ישראל. אמן, אמן. ולחיי הנשיא הבא של ארצות הברית, דונלד ג'ון בן פרד. אמן. הבר נפתח, רבותיי. אוקיי, רבותיי, תודה, ג'וש. רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, אם זה בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל מה יכול להיות. Look, we feel good about where we are. We really do. I'm here to tell you tonight, we believe we're on track to win this election. We were getting ready to win this election. Frankly, we did win this election. We did win this election. Okay, רבותיי, זה היה הלילה מורית הצבים. איזה לילה? הלילה, לילה, לילה, תמחה גדולה, לילה. זה לא היה, זה עדיין לא פשוט, אתה רואה את המספרים. אבל האמת היא, זה לא נגמר. זה לא נגמר, עד שזה נגמר. רבותיי, תרשו לי להתחיל עם מתן פלג, בבקשה. אז קודם כל, גם אני מסכים שהבחירות האלה היו בין דונלד טראמפ לקורונה, וזה מאבק מדהים, אגב, שאחרי שכמעט מתו, נפטרו כמעט 250 אלף איש בארצות הברית, הקרב עדיין צמוד. אני חושב שזה בלתי יאומן. שהקרב צמוד, ועדיין אנחנו מתווכחים האם הוא יכול לנצח. זה מדהים, זה אומר שאילו לא הייתה קורונה, הוא היה מנצח בנוקאוט גדול מאוד, כי צריך לזכור שהכלכלה האמריקאית הייתה במקום מדהים לפני המשבר הזה. ויש עוד המון שאלות, האם זה השירת הברבור של התרבות הלאומית בארצות הברית, האם הולכים לאירופה, ברק אובמה סטייל, או לא, זה עוד מוקדם לומר, כי הוא מפסיד לקורונה, ולא לביידן, ולא לקמילה. אבל אם ביידן ינצח, אז היחס לאיראן משתנה. ודאי. נכון, זה הפחד הגדול. והתובנה המרכזית היא,
דונלד טראמפ קיבל לפני 4 שנים את ארצות הברית הכי מפורקת שיש. השמאל אוהב להתרפק על אובמה. אובמה פירק את ארצות הברית, פירק את הכלכלה, פירק את הלאומיות של ארצות הברית, ופירק את המזרח התיכון. דונלד טראמפ הביא שלום למזרח התיכון, הציל את הכלכלה בארצות הברית, וגם אם, לפי איך שנראה עכשיו, הוא מחזיר את המושכות, הוא מחזיר אותם אחרי 4 שנים הכי טובות שהיו לארצות הברית. נהדר, בבקשה. כן. כן, אתה רוצה אני לא, אני שותה פה בינתיים, בכיף, חברים. הוא שיקור. תראה, אז באמת טראמפ איפשהו יצבן היום, כי הוא אמר שצריך רגע לעצור את ההצבעה, הוא לא אמר שצריך לעצור את הספירות. הוא הביא איזשהו נאום שהיה קצת נאום קשוע. כי כל הקטע עם ההצבעות בדואר הוא בעייתי. הוא אמר, אנחנו ניצחנו. הוא צודק, יש שם קטע מוזר. פתאום כל ההצבעות בדואר, זה הכל. מישהו, יש איזה דיווח שמסעית הגיע עם איזה 180 אלף הצבעות בשביל ביידן. שם אותו דבר, משהו כזה. והתקשורת האמריקאית, צריך לומר, גם שיתפה פעולה וקדשה לו שם את הנאום בצורה לא פשוטה, וטוויטר ציפטו. לא היה למעשה כלי תקשורת אחד. כי יש לו ביקורת גם ברפובליקני, בוא. היה נאום גרוע, מותר להגיד את זה. כן, ולא קרה כלום, כי צריך באמת לעצור את הכל, לספור את כל הקולות, לחכות ולראות מה תהיה התוצאה. צריך להגיד שאלון לכטמן, אם אני לא טועה, הפרופסור, אמר כבר לפני כמה חודשים, והוא מ-84 לא טועה בכל ההצבעות כל פעם, והוא דיבר על זה שביידן הולך לנצח גם בפעם הזו. אין ספק שלקורונה הייתה כאן הכרעה משמעותית, כי זה היה או ביידן או האופציה אחרת. לקורונה. ההתייחסות שלו לקורונה, וצריך לזכור גם את כל המאומות. אם מסתכלים על ניו יורק ווושינגטון היום, רואים שהכל גם ככה, אנשים כיסו את הבתי עסק שלהם, ותחבים מהמאומות שהולכות להיות שם. שזאת אגב בעיה. צריך להבין דבר אחד בסוף. ארצות הברית היא מדינה מאוד חשובה לכל העולם, ובוודאי למדינת ישראל. וזה שהחברה האמריקאית מתפרקת, וזה שאם ילכו גם בבחירות האלה לבית המשפט העליון האמריקאי והתחילו להתגושש, זה דבר שהוא בעייתי מאוד. כשארצות הברית בכאוס, העולם כולו בכאוס, וזה לא טוב. ואני עדיין אומרת. יפה מאוד. את עדיין אומרת? אני אומרת שגם... נעצור פה. את עדיין אומרת. ואני עדיין אומרת. תודה, ג'וש בריינר, בבקשה. סליפי ג'וש, זה מעולה. מאיפה הבאתי את זה? אני חייב להגיד לך, עמיחי עטלי, כן. בוא, אמרתי לך בחדר היפוך. תרגיע, תרגיע. לעמיחי עטלי, שאמרתי לו יום אחד, מידיעות אחרונות, שאמרתי לו שאני הולך לישון ב9, הוא קרא לי. סליפי ג'וש. אוקיי. תשמע, חבר'ה, כנראה, הפסדתם. לא קורונה, כן קורונה, מדינת ישראל, איראן, שמה איראן, הפסיד. הרי טראמפ אמר, הוא לוקח את זה בהליכה יותר מזה, הוא אמר שאם הוא מפסיד, הוא עוזב את ארצות הברית. אוקיי? עכשיו, האמת היא שאולי הוא באמת הפסיד לקורונה. מה זה הפסיד לקורונה? הוא לא התנהל בקורונה, הוא זיזל בקורונה, הוא בז לקורונה, הוא קרא לזה שפעת, הוא בעצמו חלה בזה. תגיד לי, אתה לא מתבייש? אחרי מה שעשיתם חודשים? 4 שנים עשיתם לו? מה? הרגתם אותו? 4 חודשים? בפייק ניוז שלכם? מה שעשיתם עם הסקרים? מדהים. תאשים את כל המשקו, בסוף דונלד טראמפ הוא אשם. אתה לא יכול להגיד, הקורונה זה משהו חמור, כל הכבוד שביבי נכנס לזה בכוח, אבל כשבארצות הברית הוא מתנהג זה בזלזול. אני אמרתי את זה. מה אני משפיע על אמריקה? מה אני חשוב? אמרתי, לא אמרתי. אני משפיע על אמריקה? ולמי הוא הפסיד? אתם צדקתם. לקורונה. לאדם שהוא זקן, הוא אחרי סיו, לא אטרקטיבי. זה הסיפור, שטראמפ הפסיד למועמד ממש... לא, אני רוצה להגיד לך משהו. ג'וש, אני רוצה... לא ראוי לתפקיד. זה הסיפור פה. אני אגיד לך משהו. אם היו פה עכשיו 4 אנשים יושבים כמוך, הייתי קם והולך, כי במושב לצים לא תשב. אתה עכשיו יושב ככה, עם הוויסקי, שענן וזכוח, וזה לא בריא ולא טוב. כנראה שהוא... ונסביר לך גם למה. אנחנו נראה לו את הצילום הזה כשטראמפ יהיה איש הבא לנשיאות. נו, הלוואי. לא, זה גם למה. גם אם טראמפ הפסיד, אנחנו, מדינת ישראל והעם היהודי חייבים לו, מאז קורש, לא היה מנהיג של אומות העולם. וגם אני אגיד לך מה... לא, אבל... אולי בלפור וגם קורש. לא, אבל חשוב גם... רגע, אני מבקש לסיים. הכיר בריבונות ברמת הגולן, הכיר בירושלים. רגע, אבל אני גם מסתכל בסוף. סליחה, לא, יהיה פה סדר. הנה, יש מנהיג לאומה. בבקשה. סליחה, ג'וש, מתן פלג. לא. רגע. אבל הסיבה שאני לוקח את הדברים פה מאוד ברצינות, כי בסוף באמת בברק אובמה הביא שפיכות דמים למזרח התיכון. תגיד לי, רגע, לא, רגע, אבל תענה לו. אבל מול פייק ניוז, איך להעיר. לא, זה לא פייק ניוז. אובמה תמך באחים המוסלמים במצרים, אילו היו אחים המוסלמים במצרים ובטורקיה, יכול להיות מאוד שישראל הייתה היום תחת איום קיומי. יופי, יכול להיות. המפלגה הדמוקרטית היא פרושית. מה בפועל? מה בפועל? היום איראן קרובה יותר מתמיד לפצצה גרעינית, בגלל שטראמפ ביטל את ההסדר, אבל יש נגדה קואליציה חסרת תקדים. ודאי, שנייה, תגיד לי, אתה באמת מאמין לדברים מה שאתה אומר, כאילו? ג'וש, הוא מודאג לכל כך הרבה דברים. לא, אתה סתם אומר את זה, כמו איזה קלישה של שמאלני. אני קלישה? אתם קלישה מעליך, אתם תומכים פה באדם, באמת, לא יודע איך נשים יכולות לתמוך.
אתה רוצה הסכם עם איראן? סליחה, כל דבר שיעכב את הגרעין, אני בעדו. ההסכם לא יעכב אותו. לא יעכב אותו? לא יעכב אותו. העובדה שהיום אין הסכם ואיראן קרובה יותר מתמיד לגרעין. בואו נראה רגע, סליחה. המלך שעוד לא הפסיד, דונלד ג'ון בן פרד, בבקשה בואו נראה קטע שלו. The goal now is to ensure the integrity for the good of this nation. This is a very big moment. This is a major fraud in our nation. We want the law to be used in a proper manner. So we'll be going to the U.S. Supreme Court. We want all voting to stop. We don't want them to find any ballots at 4:00 in the morning and add them to the list, okay? It's a very sad moment. To me, this is a very sad moment. And we will win this, and we, as far as I'm concerned, we already have. כן, עידית סילון, בבקשה. תראה, אני רוצה להתייחס לפני כן למה שאתה אמרת. קודם כל, אתה לא יכול להרער על ההישגים הגדולים שדונלד טראמפ הביא למדינת ישראל, והוא הביא הישגים אדירים, והבר עליה הזכיר את חלקם. וצריך לומר את האמת, נכון, ביידן הוא באמת המבוגר ביותר בהיסטוריה. ככל הנראה, אין לו גם רוב גדול בקונגרס, אין לו גם רוב, זאת אומרת, זה לא בחירות שמוכרעות פה ברוב, שזה בהחלט מאוד מאוד בעייתי, אבל צריך להגיד את האמת, גם אם טראמפ לא ייבחר, לטראמפ יש תקופת ביניים עד ה-21 לינואר, ועד ה-21 לינואר אפשר להביא הישגים נוספים שיכולים להיות משמעותיים עבורנו, עבור מדינת ישראל, ואולי זו תקופה שצריך לדעת איך לנצל אותה. אני הייתי בגדול מאוד שמח, תראו, קל להציע עצות למדינה שאתה לא חי בה, אבל בגדול אני באמת דואג לחברה האמריקאית ומקווה שזה לא יגיע להתגוששות בבית המשפט העליון. באמת שלא. פתאום מפריע לך להתגוששות בבית המשפט העליון? עכשיו אתה רוצה אקטיביזם שיפוטי? ראה, אתה לא יודע על מה אתה מדבר. בוא אני אסביר לך. באמת שזה יגיע לבית המשפט העליון. הוא אומר שלא. באמת שזה יגיע. לא, עכשיו אני אסביר לך עוד משהו. הוא אומר שלא. אני חושב שכן. הוא חושב שלא. אני אגיד לך למה לא. כי הסולידריות החברתית בתוך ארצות הברית היא חשובה. עכשיו תבין, זה ערבות הדדית שונה. אמריקאי, ילד קטן אמריקאי, רואה סרטי אקשן אמריקאים, של אמריקאים, הורגים אמריקאים כל הזמן. אתה ילד יהודי, ילד ישראלי, לא רגיל לראות הרג כזה של ישראלים בישראלים. ארצות הברית, בגלל גם הסקנד אמנדמנט, בגלל הקרבה לנשק, שמע, יכולה להיכנס היום לתוהו ובוהו, מסוכן מאוד. ואמריקה טובה ליהודים במתכונתה הנוכחית, רומא התהפכה על ישראל ואז הייתה פה שואה בארץ ישראל, ארצות הברית עלולה חס ושלום להתהפך גם, זה מסוכן. אל תהיה אפוקליפטי. לכן אנחנו מקווים שדונלד טראמפ... בוא, ביידן הוא לא שונא ישראל. לא, אני רואה... שלא תבוא הקמלה הזאת. שאני מסתכל... קמלה, קמלה. השמאל הקיצוני האמריקאי, הוא מסוכן מאוד לישראל. ג'וש בריינר, בבקשה. תודה, ג'וש. שמע, קודם כל הנאום הזה, הוא מביך את האדם שיושב בכיסא של האיש הכי חשוב בעולם. אוקיי, אי אפשר לצאת אחרי בחירות, להגיד, הייתה פה הונאה, תפסיקו ספירת הקולות, רק כי הפסדת. והייתה מבוכה, ולא סתם אפילו בפוקס ניוז יצאו נגד הנאום. ולמהות, אבל... לא, אין מהות, בסופו של... יש פה מהות, לא מהות. תכף לזכור קודם כל, עוד אין תוצאות, אנחנו חוגגים פה, עוד אין תוצאות סופיות. מי שחוגג פה בינתיים זה אתה. בשביל ה... אבל אולי זה גם ניסיון לרדת בראש מורה. האמת היא, זה בעיקר להכניס לכם אצבע בעין. ברור, חוץ מזה מה נשאר לכם? מה נשאר לנו? אידיאולוגיה, תפיסת עולם אין, מציאות אין, להכניס את זה בעין. הטלת מטבע כתפיסת עולם. כן, לעשות שלום במזרח התיכון, להעלות את השגרירות לירושלים, להכיר ברמת הגולן, להוריד את איראן על הברכיים, זאת אידיאולוגיה. ינון, א', זה הנושא היחידי שמימש את המדיניות שלו, גם בנושא הגירה, גם בנושא כלכלה, אולי בהגירה הוא הבטיח קצת יותר, מימש קצת פחות. איפה החומה, אגב? הוא לא הגיע עם מצב בסדר, אבל איפה החומה? הוא הבטיח קצת יותר, מימש קצת פחות. כמעט 3-4 חנה. אבל הוא הגיע עם משנה סדורה לג'ו ביידן, היה 47 שנים סנאטור, אין לו אף משנה באף נושא. מה הוא אמר כל הזמן? נקים ועדה. נקים ועדה, זה אומר בן אדם שאין לו מושג ואין לו שום דעה, זה מדהים. אתה אומר שאין לו שום דעה, ושנה אחרי שנה, שנה אחרי שנה, האיש הזה נבחר. אל תזרוק את הזלזול באיש הזה. 50 שנה כמעט הוא בפוליטיקה האמריקאית. לא, באמת, כי לא זלזלתם בטראמפ. אנחנו, אדוני, האיש היה ראוי לזלזול. האיש הציע להזריק אקונומיקה. הוא ראוי לזלזול. האיש הציע להזריק... זה לא אותו דבר. סליחה. לא היה דבר כזה. האיש הציע להזריק אקונומיקה. פייסבוק וטוויטר, ביומיים האחרונים. די, נזכר בטוויטר. תרשו לי בבקשה להעביר לצנזורה. של טוויטר, אוקיי? הוא צייץ, מה זה פה? We are big, אנחנו גדולים, בדייר, טרקטו, סטייה, באמת, אנחנו רוצים לקלוב לנו את הבחירות, אבל אנחנו לא ניתן להם, וכל מיני, כל מיני כול וכאלה. ומה תסתכלו למעלה, מה כתוב? חלק מהתוכן, או כל התוכן ששותף בציוד זה, הוא פרח, ועלול להיות
לספק מידע מטעה בהקשר, לספק מידע מטעה בהקשר לאופן שבו משתתפים בבחירות או בתהליך אזרחי. והוא לא לבד. זה עכשיו... כי הוא משקר. זה כבר אחרי שלחצת. אתה בהתחלה לא רואה מה כתוב. אתה רואה שיש ציוץ, אבל אתה רואה שכתוב אזהרה. הם גם מפיצים את זה יותר קשה, פחות אנשים רואים את זה, ורק אם אתה לוחץ, אתה רואה את הציוץ. ואני אומר להם, אתם סותמי פיות, אתם בולשביקים, אתם שמאלנים, כמו שמאלנים טובים, כמו שתמיד השמאל היה, שלסתום את הפה למי שלא חושב כמוהו. מתן פלג, בבקשה. אז הוא באמת לא לבד. לקח למשל את צ'רלי קיר, כן, Turning Point USA, ארגון מקביל more or less, אם תרצו, ארגון ענק, מאוד לאומי, מאוד שמרני בארצות הברית. השתיקו אותו לגמרי, בים שיש לו יותר משני מיליון עוקבים. והוא גם, הוא לא היחיד. טוויטר ופייסבוק לקחו צד, כולם נלחמים, כולם נלחמים את הטראם. נשיא ארצות הברית, זו דמוקרטיה שבן אדם נבחר, והם סותמים את הפה למי שנבחר במיליון, מעשרות מיליוני קולות. אתה מגיע למצב שפה יש אנשי שמאל שמאל של דונלד טראמפ, אין אידיאולוגיה. עכשיו אני מזכיר לכם לכולכם את הנאום הגדול של דונלד טראמפ במאונט ראשמור, בהר ראשמור. הוא פורט על הערכים האמריקאים שבאמת עשו אותה למעצמה אימפריאלית אדירה וערכית. הצנזורה, הצנזורה, זאת הנקודה. אדם שמציע, חופש, חירות, ג'וש בריינר, אדם חופשית. אדם שמציע להזריק אקונומיקה כדי לטפל בקורונה, בקורונה, זה אדם שלא ראוי לבוז, ראוי לזלזול. הדיון פה לא על הסיפור. את רוחני הם לא מצנזרים. את החמאס הם לא מצנזרים. למה אתה אומר שטויות? את הג'יהאד האיסלאמי הם לא מצנזרים. אבל הם מצנזרים. את דונלד טראמפ הם מצנזרים. אדוני, צריך לשים הערת פייק ניוז על מה שאתה אומר עכשיו, שארגוני טרור מצייצים, טוויטר לא רק שמצנזרים אותם, הם מעיפים אותם מהרשת ומוחקים את החשבון. אל תגיד שטויות. ג'וש, אבל אתה נתפל לסגנון. שנשיא ארצות הברית אומר פייק ניוז באופן מוצהר. שגונבים את הבחירות, זה פייק ניוז? תגיד לי, פוליטיקאי, פוליטיקאי שאומר גונבים את הבחירות? זה פייק, זה אתה צריך לעשות אזהרה? הוא אמר שאסור לספור קולות. והקולות שהתקבלו לא נחשבים. למה הוא? זה פייק ניוז מותר. מותר לו להגיד את זה. אתם מדברים על זכות הדיבור. מותר להגיד, ושמים מערת הזרה. אדוני, מה שקורה? מי זה האנשים ששמים? מי זה הבן אדם? מי הסמיך אותו לשים את זה? אתם עדיין בורחים? יש לכם אידיאולוגיה חוץ מבחיינות? הלאה, קדימה, הפעתם. בוא נסביר לך משהו, בוא נסביר לך. רגע, כל הזמן אמרתם, יאללה, ניצחתם, תפסיקו לבכות. עכשיו אתה אומר, יאללה, הפסדתם, תפסיקו לבכות. עכשיו הפעתם, תקורא מבוכים. מתי לא לבכות? כשמנצחים או כשמפסידים? אתם בחיינות ואידיאולוגיה. תודה רבה, בבקשה. ג'וש, אתה אמרת, אין פה מהות, ואני חושב שיש פה מהות. והיא דרמטית, ופה אנחנו רואים הקבלה מדהימה בין השמאל בארצות הברית לבין השמאל בישראל. שמעון פרס, המנוח, אמר בזמנו כשהוא הפסיד, צריך להחליף את העם. אני לא אהבתי את הנאום של דונלד טראמפ היום. אני חושב שהוא היה באמת נאום. מי שלא מקבל את תוצאות הבחירות, בעיניי, זה לא בוגר וזה ילדותי וכולי וכולי. לא קיבלתי את הנאום, אבל, שנייה, אבל אני רוצה להזכיר לכם, מי מדבר כל החודשים האחרונים שלא יקבלו את התוצאות של הבחירות? הרי הדמוקרטיה של השמאל עוברת, היא מגיעה עד לפרברים. פה בישראל קוראים לזה בבונים, או ביביסטים, שם קוראים לזה חקלאים. עושים הפגנות על תוצאות הבחירות. ברור, הם לא מקבלים את הדמוקרטיה, זה עובר כל עוד אנחנו, הנאורים של מנהטן, או של תל אביב. מה זה הלך הזה? מה זה הלך הזה? איזה הפגנות? מה זה הלך? אה, אסור להגיד לבן אדם ללכת? יש לו זה נגמר, כשמדובר בארצות הברית רחבאים, רפובליקנים, אנשים פשוטים. תודה, ברל אקרובי, תודה על הדברים הנוקבים, ג'וש בריינר. שאין לכם מה להגיד, אתם צוחקים. האם אסור לאנשים לצאת לרחוב, לקרוא לראש ממשלה עם שלושה כתבי אישום על שחיתות להתפטר? זה הלך. תגיד לי, להגיד שאף אחד מישהו כאן לא קיבל... רגע. שנייה. להגיד שמישהו כאן לא קיבל את תוצאות הבחירות? זה גם פייק ניוז. תגיד לי, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אתה אומר לגיטימי להפגין. ברור. אני רוצה לצאת להפגין שלערבים לא מגיעה זכות הצבעה. זה לגיטימי? כן, זה. כן? זה סבבה? כן. תודה רבה. אז עידית סילמן, בבקשה. טוב, תראו, ככל הנראה טראמפ ינסה לערער, ואולי זה איזשהו גם ניסיון לרדת בראש זקוף מה, אתה יודע, לקחו ממני את הבחירות, אבל עוד הפעם, צריך לזכור שבסוף האישו הגדול זה אנחנו פה בפנים. ג'וש, אתה מדבר על הלך ועל השפה הלא מתאימה. אני לא אמרתי לך, אינון אמר את זה. בסוף, בסוף. האישו פה זה העם שלנו, זה ההנהגה שלנו, איך היא תתנהל מול המעצמה הגדולה. אוקיי, לא, לא. כבר ידענו מנהיגים כאלה. אנחנו נלך על ציוט של נדב פרי, בבקשה. אפשר לראות ציוט של נדב פרי, עמיתנו לשעבר, גבי ביידן מנצח בסוף, אסור שזה יקט את הדמה והביצועים הירודים של הסקרים. צריך לבדוק סטטיסטית, אבל יכול להיות שהכישלון הפעם גדול אפילו מ-2016. לא יודע למה אני עושה את זה, אבל בוא תתחיל עוד פעם. למה, אני כל הזמן מתחיל? כן. לא שמת לב. פעם אחרונה, פעם אחרונה.
פה זה מעניין, כי בעצם מה שקורה פה זה שאנשים משקרים בסקרים. אנשים משקרים בסקרים כי הם מפחדים. השמאל, כן, שעכשיו פעם היה אדום והיום הוא שחור אדום, הצליח להפחיד את המחנה הלאומי השמרני בכל העולם, לבוא ולומר את דעתו, בין אם זה בטלפון, בין אם זה אפילו בלייקים בפייסבוק. ולכן הסקרים משקרים, כי אנשים משקרים להם. עכשיו, עוד משהו אחד, עוד הסיבה שאני חושש מהניצחון של ביידן, כי זה ייתן בוסט לכל התופעה הזאת של הדגלים השחורים אנטיפה, שאגב, אין אותה רק בישראל. מה הקשר אנטיפה לביידן? לא, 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 כי תופעת האנטיפה... תקשיב, אתה מפריד פה פייק ניוז. אתה מפריע לי. מה קשור אנטיפה לביידן? מה זה קשור? למה אתה קושר את זה? אני אסביר לך. אז אני אסביר לך. תודה, ג'וש. אז אני אסביר לך. תודה על השארת אצלנו. תודה. אני אסביר לך. אני אסביר לך, כי אתה לא יודע, כי אתה שותה יותר מדי בשידור. אתה עוד פעם חוזר על תודה על הדברים הנוקבים. אז אני אגיד את זה בקצרה. התופעה של הדגלים השחורים, של אנטיפה, של התנועות של בולשיביקים שחורים הולכים ועושים אנרכיה, זה לא מיוחד לארצות הברית. זה לא מיוחד לישראל, זה לא מיוחד לאירופה. אני גר בתל אביב, בצפון הישן, ואלה יש לי שכנים ממול, התחילו לשים לי שלטים, דגלים שחורים, אנטיפה, הפועל תל אביב, ראית את זה שציינתי? הפועל תל אביב, אנטיפה, אני לא יודע מה יותר גרוע, הפועל תל אביב, אנטיפה, כל הדברים האלה, הפשיזם לא יעבור, כל זה. אמרתי, די, מספיק לאלימות הזאת. שמתי דגל של שלט של ביתר ירושלים, 6 מטר, לעולם תהי בנשמתי, כל עוד נשמה באפי, ביתר ירושלים. ואני ראיתי את זה, חשבתי איך ינון קם עם הילדים שלו, הם הורידו את כל הדגלים היום. הם הורידו את כל הדגלים, הורדתי גם כן. בבקשה, רק בכוח איתם, רק בכוח. כשאני ראיתי את זה, חשבתי איך אתה קם עם הילדים שלך ומכינים את השלט ביחד בחדוות... ברור. צובים. ברור, כן, רציתי להגיד משהו, בבקשה, ג'וש בריינר. הפסדתם. מה? זה מה שרוצה להגיד. תודה, עבר עלי, כן. יש פה... אסקרים, בוא נתראה, בוא נתראה. זה לא אסקרים, זה התקשורת. זה התקשורת שכבר לא מסקרת, ויש פה קווים יותר מדי מקבילים בין מה שקורה פה בישראל, מערכת בחירות אחרי מערכת בחירות, ואגב לא רק במערכות בחירות, לבין מה שקורה, שקרה במערכת בחירות הזאת בארצות הברית. היה סרט הרצוג אחרי 2015 שסיקר את המערכת בחירות של המחנה הדמוקרטי של הרצוג, ושם ראו כל מיני עיתונאים, ספר רחלבסקי ועוד כל מיני כאלה שמשתפים פעולה ומייעצים מאחורי הקלעים. עיתונאים היום, במחילה מקלמן שמדבר על הריקליניזם וכו' וכו', עיתונאים היום, הם השילו מהם אליהם את כל האובייקטיביות, וזה מה שקרה במערכת בחירות הזאת. קודם כל, מי שרוצה יכול להעביר לערוץ 20, לראות מה שהוא רוצה. נכון, באמת אני אומר. נכון. יש היום... היה שאתמול נגמר להם השידור ב-12, ואני חזרתי מהשומרון, ואז עברתי ל-N12, ותאמין לי, היו יכולים להמשיך את השידור, אז מתי שהם רוצים. בגיטרות הם הפסיקו ב-12? כן, אני אגיד לך את האמת, הסקרים, באמת, בחירות אחרי בחירות, אני אומר, פשוט לא להקשיב לסקרים, וכולנו נופלים בזה, כי אין משהו. אני לא נפלתי בזה. אין משהו. אני אמרתי שטראמפ ינצח, ותראה כמה הייתי קרוב. כמה היית קרוב? הייתי קרוב מאוד. זה עוד, זה עוד. אני חושבת שהסקרים היו צמודים גם לפני כן. זה גם נכון. ומי שכן הלך על הסוקרים הרציניים שניתחו את מערכות הבחירות, ראה גם שזה יהיה צמוד, וגם היו רבים שניבו את ההצלחה לביידן, אבל כאמור, נבואה ניתנה לשוטים. רבותיי, לסיום, לסיום, רק בשביל באמת, קצת לנשום, אוויר, הרים, פסגות, באמת רוח נבואה, בואו נראה את הציוד של שלי יחימוביץ'. בחיים לא חוויתי כזאת הזדהות, שינה תרופה וחרדה בבחירות במדינה שהיא לא ישראל. אולי כי כהונה נוספת של טראמפ פשוט מאיימת על כל פריצת דרך צודקת ונכונה שהאנושות חצבה בדם וביזע. ואתה, ג'וש בריינר, נציג המגזר הזה, תנסה להסביר לנו את המקום הפטליסטי הזה, הפטלי הזה, שבו אנשים חושבים שבאמת פסגת האנושות זה סליפי ג'ו מול הקטסטרופה. קצת, באמת, בוא, טיפה פרופורציה, לא? טיפה לי. אני לא דובר של שלי יחימוביץ'. אני חושב שהיא לקחה את... תאונה היסטורית, שגיאה היסטורית. אני חושב שהבחירות האלה באמת הוכיחו שהסטייה... הייתה טראמפ. זאת אומרת, הבחירה בטראמפ היא הייתה שינוי דרך שהיה בה... אגב, שלי כן בירכה על ההסכמי נורמליזציה וכאלה, כאילו... תקשיבו, אי אפשר... מתפכת קצת מוסטה. אי אפשר להגיד שהכל היה רע. באמת אני אומר, אי אפשר להגיד שהכל היה רע. בסופו של דבר היה פה אדם שעם כל הכבוד, הערכים שלו, הבסיסיים לבני אדם, לא ראויים לאדם שהוא אמור להיות מנהיג העולם החופשי. זה פשוט לא נכון, בשום פרמטר... לא, זה נכון, אבל הוא מייצג מדינה טוב. לא, זה בשום פרמטר לא נכון. אתה יכול להגיד שהסגנון שלו הוא סגנון לא ענייני. לא ראוי, עזוב, מתן, עזוב. אדוני, דיברנו על זה. רגע, רגע, אני שנייה נכנסתי לטוויטר פה, נהיה לי בלגן פתאום. כן, מה קורה פה? כן, מי דיבר? אני רק ניסה את המשפט. מתן. יש הבדל בין הסגנון של דונלד טראמפ כאדם, אתה יכול באמת לגנות אותו מכל וכול.
הוא כן פרט על ערכים אמריקאים עמוקים מאוד של אברהם לינקולן, של... הוא ייצג את הערכים של המפלגה הרפובליקנית. תראה, בסופו של דבר אנחנו עושים במה שעצר במדינת ישראל. בסופו של דבר אנחנו מדברים, נכון, על העברת השגרירות, על רמת הגולן, אנחנו מדברים על הסכמי נורמליזציה, ויכלו להיות כאן עוד הרבה דברים טובים. וזה הדבר שבאמת אנחנו מצירים עליו. טוב, רבותיי, בואו נשחרר קצת את האמריקה, נצא להפסקת פרסומות, יש הפגנה מול סליפי גנץ היום, יש עוד דברים, כנסת, בלגנים, בואו נשנה קצת אווירה. אפשר להכין קפה, אפשר לקחת עוגיה, לא להתפזר לנו, אנחנו תכף חוזרים. תודה, אוהב דקל, ביי. פטריוטים מ-9 עד 10, תודה שחזרתם אלינו. אנחנו משתדלים לברך שהחיינו גם בערב הזה, גם בערב הזה. לא תיפול פה שום תחושה לא טובה באולפן. אנחנו כינסנו עכשיו את קבינט הקורונה. בדיוק כפי שהבטחנו בישיבה הקודמת, אנחנו נפתח את חנויות הרחוב ביום ראשון הקרוב. אנחנו מאפשרים 4 לקוחות בכל עת, לא יותר מזה. ואנחנו גם יודעים שיש עלייה מסוימת בתחלואה, ולכן אם אנחנו נראה בסוף השבוע הבא, לקראת השלב השלישי הגדול, שיש עלייה בתחלואה, אנחנו נצטרך לעצור, ואולי אפילו להדק את ההגבלות. בשלב זה, זו ההחלטה שלנו, פותחים את החנויות, מאפשרים 4 לקוחות, ואני מבקש מכולם לכבד את הכללים הללו. תראו, בסוף המציאות יותר חזקה מכל דבר אחר. כלומר, אנחנו רואים שהתחילו לפתוח, והתחלואה התחילה לעלות בחזרה, ועדיין פותחים את החנויות בגלל שזאת המציאות. זאת המציאות. אמרו, אנחנו לא נתפשר, לא נהיה פופוליסטים, לא פה, לא שם. רבותיי, פותחים את החנויות למרות שהתחלואה הפסיקה לרדת והיא חוזרת לעלות. בבקשה, גברת סילמן. תראה, אז בסוף היום יש איזושהי הסכמה בקבינט לפתוח חנויות בערים ירוקות. אומרים, בערים האדומות... זה רק אנחנו... בירוקות? כן. כי הוא לא אמר את זה ראש הממשלה. בערים הירוקות, והכתומות והצהובות. בערים האדומות לא, אבל זה לא מונע מאנשים מערים אדומות... הרכומות זה רק ערביות, כן, אגב. לא, לא. כן. אז רגע, שנייה. זה לא מונע לפני כן מאנשים מתוך הערים האדומות לצאת לערים הירוקות ולעשות שם את הקניות שלהם. תראו, כרגע זה יום שלישי של אבל עלייה. אבל יש הגבלות, 4 בחנות וכאלה. כן, אבל עדיין, אם אתה מוציא אנשים מערים אדומות, כי להם אין איפה לקנות בעיר האדומה שלהם, ואתה גם לא סוגר אותם, אז הם יצאו לערים הירוקות. עכשיו תבינו, את הסגר שעשינו עלה לנו מיליארדים. המיליארדים האלה, אנחנו צריכים לשמור על ההישגים של הסגר. וכרגע לשמור על הערים הירוקות, להפוך אותם לירוק בהיר בהיר בוהק, כמו שאומרים, ולטפל בערים הכתומות והאדומות בצורה אחרת. זה גם הרבה עניין של חינוך. אנשים לא יודעים כל כך אם העיר שלהם, באיזה שלב היא נמצאת עכשיו, אם היא ירוקה, אם היא כתומה, אם היא אדומה. אנשים לא מודעים לזה, ובאמת זה בלבלת מסוימת. אנחנו צריכים לראות מה הלאה. זה יום שלישי של עלייה בתחלואה, לא פשוטה בכלל. צריך לומר שכן ביום ראשון יחזרו אלפי תלמידים לפנימיות, אישו שם 14 יום, ללא חיוב של בדיקות לפני כן, התפזרו לבתים. בבקשה, ג'וש בריינר. תראה, אני רואה לתארי שמה שראינו במשך כל הגל האחרון קורה שוב. שוב, החקים החרדים, המפלגות החרדיות מפעילים לחץ, במקום שיגבירו את הכנסות על מוסדות החינוך שפתוחים בניגוד לתקנות ובניגוד לחוק, הם עוד פעם הורידו את הכנס עוד, עד שבסוף זה לא יהיה רלוונטי, ובמוסדות חינוך ייפתחו בלי אכיפה, כמו שראינו בתקופה האחרונה, והמגפה תתפשט, ושוב, גם בערים הערביות, אין שם אכיפה, המשטרה לא קיימת, אנחנו שוב פעם שעננים, ולצערי אנחנו נכנעים ללובי. אם יש בעיה של תחלואה, לא צריכים לפתוח לא את החנויות, ולא את מוסדות החינוך, ולא את השמיים. אז אתה נגד לפתוח את החנויות. אדוני, אני בעד מה שאנשי המקצוע אומרים. שואל אותך. מה שאנשי המקצוע אומרים. נגד. אדלשטיין מתנגד. אדלשטיין מתנגד. מה שהם אומרים. אנשי המקצוע בבריאות, אנחנו חושבים במשבר בריאותי, אנשי המקצוע בבריאות ולא הפוליטיקאי, הם אלה שצריכים לקבוע. זה הכל. אז שיפתחו אותם. אני מסכים עם ג'וש בנוגע למוסדות החינוך. לא אהבתי את זה שהחרדים פתחו. אני חושב שזה היה טעות דרמטית גם מבחינה ציבורית. וכן, היה צריך להעלות את הכנסות, מי שפותח שיקח את האחריות. אבל, תקשיב, הסיפור זה לא רק מוסדות החינוך. אני אתוודא פה ואני אספר משהו. אשתי היום הלכה לקנות בחנות. איפה אתה גר? בגדים, אני גר פה בירושלים. התחיל הגשם. ופה הכל היה סגור, התחיל הגשם, יש ילדים בלי מעילים, בלי מגפיים, נכון. בלי סוודרים, החנויות סגורות. צריך מתווה. התקשרה לאיזושהי חברה, אמרה לה, תקשיבי, תלכי לאיזושהי חנות, אפשר להיכנס מאחורה, תלכי.
הלכה. היא אומרת לי שמישהו שם שאל את הבעל הבית, אתה לא מפחד? הוא אמר, לא משנה כמה כנסות אני אקבל, שיבואו ייתנו לי 5,000 שקל ביום, זה יהיה פחות ממה שאני אפסיד, אם החנות פה תישאר פתוחה, וכל הסחורה שהזמנתי מהחורף, שהזמנתי אותה לפני חצי שנה, תרכב לי בקונטיינרים. אני מסתכל על זה, אגב, במובנים של מקרו ומיקרו. במקרו, הסתכלתי עכשיו על נתניהו כשהוא נהם, אמרתי לעצמי, כל ראש ממשלה וכל נשיא בעולם שהוא מתמודד עם קורונה, יש סיכוי שעל הדבר הזה הוא הולך הביתה. מה שקרה עם דונלד טראמפ, אני חושב שכל פוליטיקאי היום לוקח את זה בחשבון. זה מאבק. בישראל נפטרו 2,300 איש כבר מהקורונה. זה לא משנה, כשרה לאזרחים רוצים להחליף את ההנהגה, זה לא קשור רק לנפטרים. זה במקרו. במיקרו אני חושב שהטעות הגדולה היא שלא נותנים מספיק סמכויות לראשי הערים. זה מדהים שדווקא העם היהודי, שהביא את הרעיון של מדינה, כן, של מדינה פדרלית, תן לכל שבט את האזור שלו, כן, הוא ינד... כפי שפורסם השבוע, נראה שבני גנץ מבין היטב שהוא לא הולך להיות ראש הממשלה, וההתנהגות שלו בהתאם. היום הייתה צריכה לעלות במליאה הצעת חוק לפיזור הכנסת של סיעת יש עתיד. ימינה כבר הודיעו שהתמכו והיו חסרים רק הצבעות של כחול לבן. אבל גנץ, אחרי כל האיומים והעזרות, שוב התקפל, וההצעה הוסרה מסדר היום. אז מה, לאן גנץ חותר? אולי להקים מכון פוליגרף. טוב, לא יודע, יש עתיד רצו להפיל את הממשלה, הצעת חוק, כחול לבן, זה, עוד פעם. מה, כאילו... מה זה הממבו ג'מבו הזה? מה, לא, אתה לא תתחיל הפעם, אתה לא תתחיל. ג'וש בריינר יתחיל. אני רוצה לדבר רגע על ההפגנות מול הבית של גנץ. תכף נראה את ההפגנות, אתה רוצה שנראה את ההפגנות ואז תדבר עליהן? הנה, תראה את ההפגנות. שימו לנו סאונד טיפה. אפשר לראות? סאונד, לשמוע? אוקיי, תודה, כן. מה שקורה כאן בשבוע האחרון זה ששוב משטרת ישראל מנסה לסתום את הפיות של אנשים שרוצים להפגין. פעם אחרי פעם במהלך השבוע נעצרו אנשים שכל מה שהם עשו זה שהם עמדו עם שלטים, שלטים, 5 אנשים, 10 אנשים, גג, מול הבית, אפילו לא מול הבית, מול הרחוב של בני גנץ, ונעצרו פעם אחרי פעם על ידי המשטרה. והיום היה צריך שגנץ בעצמו יפנה לאוחנה, שהוא יפנה לממלא מקום המפכ"ל, כדי שיתנו להם להפגין. המעון שלו, הבית שלו, זה המעון הרשמי, אני מזכיר לך את ההסכם הקואליציוני. תנו לאנשים למחות, לצעוק מה שהם רוצים. אל תעצרו את חופש הביטוי, אל תעצרו הפגנות. איזה אנשים מעייפים. אני רוצה להעיר משהו בעניין של גנץ. מה הם רוצים? אבל אתה יודע מה? ברוך השם שהפגינו מול גנץ. עד עכשיו הפגינו מול נתניהו, לא הבנתי מה הם רוצים. אגב, אתה יודע מה הם רוצים? אתה יודע, זה כמו שמישהו רוצה את הבן זוג או הבת זוג שלו עם מישהו אחר, והוא בא בטענות למישהו אחר. תעזבו אותנו, תלכו לגנץ. לכו לגנץ. מה הם רוצים? שיקיים את הבטחת הבחירות שלו. הוא הבטיח. יפה, מצוין, מעולה. כל הכבוד. כל הכבוד. הערה אחת, אי אפשר לנתק את זה מהבחירות בארצות הברית, על הפער המטורף שיש פה בין בנימין נתניהו, המדינאי, הדגול וכו' וכו', לבין גנץ. ב-2013, בקמפיין הבחירות של בנימין נתניהו, העלה סרטון לעמוד הפייסבוק שלו, מיליארדר בשם דונלד טראמפ, תמך בבנימין נתניהו, וביבי התגאה, אז רובנו לא הכרנו אותו כמו שהיום, וביבי התגאה, הנה תראו, דונלד טראמפ תומך בי, וכולם הכירו אותו. לא הכירו אותו, אבל לא הכרנו את התכונות שלו וכו', לא משנה, התרשמנו מזה יותר, בוא נגיד. בקמפיין הבחירות של דונלד טראמפ ב-2020, אתה יודע מה הקרינו בהצהרות של דונלד טראמפ בארצות הברית? סרטון בחירות של בנימין נתניהו משבח את דונלד טראמפ ומספר, עושה שלום במרומה ואיך דונלד טראמפ. וזה עזר לו. וזה כל הסיפור. זה עזר לו. זה באמת כל הסיפור. יכול להיות שזה. זה באמת כל הסיפור. לא, אבל אתה רואה פה את המשחק, אתה מבין את הפער. טוב, תראו, יש עתיד משכה את ההצעה, את החוק לפיזור הכנסת, כי ידע שאם היא מעלה אותו ולא יהיה לה תמיכה, אז היא לא תוכל לעלות אותו עוד זמן רב קדימה, ולכן היא עשתה את זה, היא לא רצתה לבזבז את אותה הזדמנות, אבל באמת, לגנץ אין שום סיבה לצאת עכשיו לבחירות. ככל הנראה כמו שהוא ויתר על הרבה מהדברים שהוא ויתר עליהם, ועל ערכה ועל הדברים שהוא הבטיח לבוחריו עד עכשיו, הוא יוותר גם לנושא התקציב, לדעתי גם על העניין של ראש ממשלה חלופי וקדימה הוא יוותר. בסך הכל יש לו כאן 14 שרים, יש לו 4 ח"כיות שנמצאות תחת חוק נורווגי בפנים. אני חושבת שכל ההישגים האלה, אם הוא יוצא לבחירות כרגע, הוא לא יגיע אליהם. הוא גם לא בטוח שהוא ויתר על זה שהוא אולי יהיה ראש ממשלה. אני חושב שזה... הוא אומר בעצמו. זהו, אני חושב שזה רעיון מצוין. הוא אומר בעצמו. טקטית, זה רעיון מעולה לבוא ולומר, אני בטוח לא יהיה. כי אז הוא בלתי צפוי לחלוטין, ויכול להיות שעם הבלבלה הזאת, עם הערפול שהוא יוצר, הוא באמת עוד יכול להגיע לקו הסיום ולהפוך להיות ראש ממשלה חליפי. אדם הוא מדהים. למרות שעדיין... אפילו מתן פלג, סליחה מתן, אפילו מתן פלג לא מאמין
לנייר עליו חתום ראש הממשלה. זה מדהים, הרי נתניהו עמד בשידור חי מול כל עמו ואמר, אני נותן את השלטון בנובמבר, בלי טריקים. דווקא זה גנץ שלא מאמין בלי טריקים. אבל זה גנץ, אני דיברת על בלי טריקים. אתה לא מרוכז, בלי טריקים. בסופו של דבר, אף אחד לא מאמין לאיש הזה, אף אחד לא מאמין. הוא מסתכל על עצמו ומשקר. תשמע, נתניהו... מי מאמין לנתניהו? מי מאמין לו? שקרן, נתניהו לא. הוא לא? הוא קידם את המדינה הזאת בצורה. תראה, אני ענייני, ואני יודע לבקר את נתניהו על חנה לחמר, ואני יודע לבקר את נתניהו על בגץ. תקיים את ההסכם. אבל הבן אדם הזה מוביל את מדינת ישראל מחיל אל חיל כבר עשור. תקרא לו לקיים את ההסכם. יש המון ביקורת עליו, זאת לא אחת. תודה. ראש הממשלה, בואו נבין על מה מדובר. הרי אתם אומרים שראש הממשלה נהנתה 35 שקל לשעה בנטו. אתה מרוויח כפנסיונר קצת יותר. עכשיו בואו נבוא לסיפור עכשיו. אתם לא מתביישים 35 שקל לשעה? הרי הבן אדם הזה נותן הרצאה אחת. הוא מרוויח יותר מחצי מיליון דולר אם הוא רוצה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. בירה לבקשה. ראש הממשלה, בנימין נתניהו, מתגלה פה פעם אחר פעם כמבוגר אחראי של מדינת ישראל. הוא לא עוסק בדברים האלה, אבל באמת, מה שדודי אמסלם אמר פה, זה באמת דבר מדהים. הרי הבן אדם הזה היה יכול להיות בחיים טובים ומאושרים, מדינאי, בינלאומי. יש לו... יוש, בלי פרצופים. יש לו אהדה לא נורמלית בעולם. הוא היה מקבל 150 אלף דולר, 150 אלף דולר, ל-45 דקות, לארוחת בוקר. איזה 150 אלף דולר? רבע מיליון דולר. לא, לארוחת בוקר. חצי מיליון דולר להרצאה. לא, לארוחת בוקר. מיליון דולר. תראה את התעריף, זה בגוגל. מיליון דולר. 45 דקות ל-150 אלף דולר. הוא בוגר MIT שמקבל את המשכורת הכי נמוכה בעולם. לגמרי, זה מטורף. והוא שם הכל בצד, כי יש לו תודעה היסטורית עמוקה. ראש הממשלה, בנימין נתניהו, באמת נמצא פה מתוך שליחות היסטורית, ואני מתפלא שהשמאל, עם כל הביקורת עליו, לא יודעים להעריך את זה. כן, לכן אני חושב שבסוף אתה יכול לבקר אותו או לא, הוא מושרש מאידיאולוגיה, הוא מושרש מהיסטוריה, והוא פוליטיקאי שהוא יודע לנווט את הספינה הזאת טוב מאוד. אפשר לבקר אותו, אפשר להיות ציני. אבל זאת עובדה, ג'וש. ג'וש, בוא תהיה ציני. לא, תראה, אני מודה לאלוהים ששלח אלוקים. לנו. אלוקים. אני מודה לו. לבורא עולם, ששלח לנו. אני באמת מודה לו. בנימין בצילת תשמע, הוא משיח השם, בכבודו ובעצמו הגיע. הוא היה יכול לעשות מיליארדים בהרצאות, ותודה רבה שהוא הסכים להוביל אותנו. הוא כל תודה רבה. תודה רבה. אני חושבת שיש בעיקר עניין של תזמון. תראו, שזה לא ייצר איזשהו נתק מהשטח ומהאנשים. אנשים אסור להם פה לאבד תקווה בזמן של משבר כלכלי חמור. צריך לבוא ולהגיד את זה. גם מה שהיה עכשיו עם העלאת המשכורות של החקים. כל הנושאים האלה הם נושאים שיכולים לנתק. זה מזכיר לי את מריה אנטואנט שאמרה שאם אין לחם תאכלו עוגות, אז תשמעו, בסוף אנחנו לא צריכים להיות מנותקים מהעם. ובסוף גם כשמדברים על דברים והם מהותיים, גברת, הוא יכול להרוויח מיליונים, מה את מדברת בכלל? מנותקים, בעלי חנויות. מה נחסר? תגידי תודה שהוא איתנו. נתייחס לנתונים שנחשפים. תגידי תודה. אנחנו לא מתעסקים בזה. נתייחס לנתונים שנחשפים. עידית, אני רוצה להראות לך ציוץ. אני רוצה להראות לך ציוץ של... לא, לא, הבנתי אותך, קציני. תגידו תודה, נו. לא, לא, הוא לא יעשה הרצאות. תודה, תודה, תודה. חצי מיליון דולר להרצאה. תודה. תאמין לי שאני יודע על מה אני מדבר. כי אני גם כן עושה כאלה הרצאות. אלוהים, תודה ששלחת לנו. תודה. בואו נראה ציוץ של ישראל כץ, בבקשה. תודה. כן. אפשר לראות. בואו תראו לנו. מי צייץ? ישראל כץ, בוקר טוב ליפיפייה, נרדמת נפתלי בנט, הנחיתי לקצץ מסחרי והזמתי את החוק להפחתת שכר הבכירים וביטול העלאה. עוד הרבה לפני שהתעוררת, העברתי בממשלה, ניסחנו את החוק וכעת כחול לבן מונעים אישור בממשלה. במקום לתקוף אותם על העיכוב, אתה תוקף באופן ציני את ראש הממשלה ואותי. מוזר. תראה, אז במבחן התוצאה... אוי. במבחן התוצאה, זה לא ממש מעניין את אזרחי מדינת ישראל איפה זה נתקע ומה לא עבר. זה רק מראה שהממשלה נכשלה כישלון חמור, והתוצאה לא נראית לו בעין. לא נכשלה כישלון חמור, תפסיקו להגיד את זה, לא נכשלה. כל ממשלות העולם נכשלו כישלון חמור בניהול הקורונה. אירופה בסגר, על מה את מדברת? לונדון, פריז, ארצות הברית, כולם נכשלו. לא, אי אפשר להגיד שהם נכשלו. מה ברלה? תגידי תודה לנתניהו, נו, די כבר. על העלאת הכספים, וצריך להגיד את זה שכשאזרחי מדינת ישראל נמצאים במשבר כלכלי חמור, אז זה שהוא מצייץ עכשיו איפה זה נתקע ולא נתקע, זה לא מעניין את האנשים. בסוף אנשים רוצים תוצאות. תראה, בוא נהיה ריאליים, ברלה. יש לממשלה הזאת המון דברים שהיא עשתה ממש לא טוב. כיפופי הידיים בין הליכוד לכחול לבן. בסוף החוק לא עבר. תקעו פה
את המשק ותקעו פה חברות, וזאת האמת. הממשלה הזאת לא מקבלת ציון גבוה. זה נכון שכל ממשלות העולם מתעסקות עם הקורונה. אגב, צ'רצ'יל, אחרי מלחמת העולם השנייה, הלך הביתה. גם אותו ערפו לו את הראש. הדברים האלה יכולים לקרות. טוב. החוק עדיין לא עבר וצריך להגיד את זה. אוקיי, רבותיי, בואו נצא שוב להפסקה קצרה. לא להתפזר. לא להתפזר לנו, בבקשה. בסדר? תודה. תודה שחזרתם אלינו. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ואנחנו ממשיכים. מי צילם את זה? המחבל? לא, מישהו באוטו. לא, בתוך אוטו. טוב, מחבל שם ירה בשומרון, החיילים חיסלו אותו, כל הכבוד לצהל. תגובות שלכם מהקהל, בבקשה, שאלות בעברית. היא לא סתם מחבל, קצין במנגנונים הפלסטינים. מחבל. לא, מחבל. מחבל. מה, יש איזה... למה צריך להגיד כל דבר פעמיים? כדי להדגיש, כי אנחנו, בגללנו, סייבר, עריקת ה-BDS, הסוני ישראל הזה. הוא עדיין חי, אגב? אנחנו מנשימים אותו עם הכסף שלך ושלי ושל ברלה ושל עידית, עם הכסף שלנו. אני מקווה שהוא לא... שהוא היה צריך להיפרד ממנו ודי. בסוף... ג'וש, תגיד שבאמת, אתה לא מוכן שידברו ככה, זה רמה נמוכה. שלום, נלסון מנדלה. הדברים מדברים בעד עצמם וזאת הרמה. אין מה להגיד. אני אומר לך, אדם שמקווה, אדם שמקווה למותו של אדם אחר. נו, שרוצה את חיסולו. שרוצה את חיסולו. הוא רוצה את חיסולו? כן, הוא רוצה את חיסולו. הייתי לרגע נחמד, אבל אני רוצה לדייק. אז אני אדייק. סייבר עריקאת מוביל BDS נגד ישראל בכל העולם. אילו הוא היה מצליח עם ה-BDS, לא היו פה מכונות הנשמה, והיו מאות אנשים נוספים שמתים מקורונה, אילו הוא היה מצליח לממש את חזונו. ולכן אין לי רחמים כלפי האכזריים האלה שרוצים להשמיד יהודים. כל המרחם על אכזרים סופו שיתחזר לרחמנים. תודה. איזה משפט ענק. משנה, כן, בבקשה, עידית סילבן. תזכורת נוספת לזה שהאויבים שלנו לא נחים, וכל הזמן צריך להיות על המשמר, ובאמת כל הכבוד לחיילי צה"ל נמצאים שם באמת בהגנה רצינית, באמת על הארץ והמולדת, ואנחנו רואים את זה כל פעם, והרבה פעמים גם שהם לא סיפורים מדווחים, ואנחנו לא שומעים עליהם בתקשורת. אני הבוקר הייתי 10 דקות משם במקרה על הכביש כשזה קרה. כן, באמת? לרחלים אמיתי. מה, איך אתה מסתובב שם? אתה יודע, רחלים וזה, עובדים קצת בשומרון. ביזנס. כן, ברוך השם. אגב, אני רוצה לספר לך שאתמול בלילה, גם כן הייתי על הכביש הזה, וראיתי תאונה של 2 מכוניות פלסטיניות, ואז אתה רואה, מגיע אמבולנס של מדה, ומגיעים חופשים אפילו של הצלה, כן, מאלי ומשילו, ומטפלים שם בפלסטינים. אבל היום בבוקר זה היה, וזה באמת, צריך להזכיר לכולנו, המצב ביהודה ושומרון הוא כאילו מתחת לפני השטח, קורה שם משהו שאנחנו לא מכירים, אבל הוא נפיץ מאוד ומסוכן מאוד. אוקיי, עוד מישהו? יאללה, נקסט, בייטר. אחרי שנים של הפרדה בבתי העלמין הצבאיים, חללי צה"ל שאינם יהודים יקברו בשורה אחת וללא הפרדה נראית לעין מהחללים היהודים. לאור מחאות רבות נגד הנוהל גובש מתווה חלופי בתיאום עם הרבנות הצבאית, לפיו לא תהיה הפרדה נראית לעין בין קברי יהודים לקברי שאינם יהודים. טוב, אבל מה שלא נאמר פה, שתהיה הפרדה, לא נראית לעין, אבל יקברו אותם בגבעים שונים בתוך האדמה, לא יודע איזה פתרון הלכתי שמצאו, אבל הייתה פה זעקה גדולה על זה שגויים ויהודים נקברים אחד לא ליד, אחד לא ליד השני בבתי קברות צבאיים, שהם מלחמים ביחד והם צריכים להיקבר ביחד. מצאו פתרון הלכתי, דווקא מעניין אותי מה אתה חושב על זה, מר ג'וש בריינר, בבקשה תתחיל. אני במילואים, במקרה מודיע נפגעים. ואני מלווה את המשפחה מרגע שמקבלת את ההודעה ועד ההלוויה. ולצערי הרב, אנחנו רואים את זה, אנחנו מודיעין נפגעים רואים שחיילים שאינם יהודים לא נקברים באותה שורה או עם מרווחים מחיילים אחרים. וזה, באמת, זה כואב. אז אתה מברך? כואב הלב, ברור שאני מברך על זה, משהו שהיה צריך לקרות מזמן. והפתרון נראה לך לגיטימי. תראה, אני לא נכנס לזה באיזה עומק. ברגע שהם נקברים ליד מי שהם נלחמו לצידו, ככה זה צריך להיות. והמצב שבו חיילים לא יהודים הכירו בהם כלא יהודים רק כשהם מתו, זה פשוט מצב שהוא בושה. לא, לא, לא. גם לפני זה לא הכירו בהם כיהודים. זה לא שמכירים בבן אדם שהוא לא יהודי אחרי שהוא נפטר. עכשיו, ההפרדה הזו שהייתה בבתי העלמין, שהייתה בוטה, היית רואה קבר, ספסל, ואז ממשיכים הקברים.
זה פשוט, זה בושה למדינה שלנו שהיא תתנהל עד עכשיו. ולכן כל הכבוד לרפתר שקיבל את ההחלטה הזאת, שהייתה צריכה להתקבל מזמן. יפה, מצאו פתרון. אז הרי הסוגיה של האנשים שאינם יהודים ניכרת הכי ובא לידי ביטוי בצבא, הכי נראה לעין. וכל הנושא הזה של הערבות ההדדית שם, והאחדות, והביחד. והאמת שכמו שמצאו איזשהו פתרון, שהוא פתרון ראוי פה, אני חושבת שאפשר למצוא באמת פתרונות ראויים, גם בנושאים אחרים, כמו לדוגמה, נושאים של גיור, על ידי רבני הערים, נושאים שהביאו אותם מתווים, פשרות שהביאו אותם כמו הרב דרוקמן, מתווה של הרב ניסים. צריך למצוא את המקומות שבהם אפשר, כי באמת, כן, כי באמת יש הרבה סכנה של התבוללות, ויש הרבה אנשים שהם לא יהודים, וצריך לקחת את הדבר הזה, ולהתחיל לעשות לו באמת איזושהי הקשה לנושאים נוספים לא שצריך התבוללות. למצוא להם. נכון, לא אבל גם נושאים נוספים שצריך למצוא להם פתרון היום. היא צודקת, אבל במובן כי בסוף, לא של התבוללות, גם של תשטוש. תשטוש הדת, אתה לא רוצה שהדת תשטש. בסוף ככה נראה איזשהו פתרון, שהוא פתרון ראוי, והוא מקרב גם לעתיד של העם היהודי כולו. נכון, נכון, אני מסכים. זה מה שאנחנו צריכים לשים על השולחן ולהגיד. נכון, אני חושב שמה שאנחנו רואים פה הוא דבר חשוב וטוב. אני לא רוצה שאף אחד ישנה את הדת היהודית, אני לא רוצה שישנו אותה גם אם אנחנו מתקדמים עם השנים, ולכן צריך לשמור עליה ועל המסורת ישראל. ויחד עם זאת, זה ברור שבעם שהוא בן מיעוטים, שקשר את גורלו בגורל העם היהודי, ונהרג. לא בן מיעוטים, בן גוי. אני חושב שצריך למצוא את המקום שהוא ייקבר בצורה מכובדת, אבל שזה לא יפריע להלכה. לא לפגוע בהלכה. מה שאני אומר אצל מתן, שהוא לא דוס, והוא מכבד את ההלכה. שהבית כנסת שהוא לא הולך אליו הוא אורתודוקסי. אתה מבין? זה מה שאני אוהב במדינת ישראל. בפני הקרב אין הפיקושים ואין הלכה. איך שלא נסתכל על זה, בית המשפט העליון ניצב בפני דילמה. העותרים מבקשים ממנו להכריע בפעם הראשונה שהכותל המערבי, שהוא מקום תפילה אורתודוקסי קרוב ל-2000 שנה, לקחת חלק ממנו ולהפוך אותו למקום תפילה בניגוד להלכה, לפי הדרישה של הזרמים הקונסרבטיביים והרפורמיים. אנחנו טענו שאין לבית המשפט סמכות, החוק אוסר על בית המשפט להכריע בסכסוכים דתיים, כמו שהוא לא מכריע בסדרי תפילה במסגד או בכנסייה או בכל מקום. טוב, נשות הכותל רוצות לניהול משותף של רחבה בכותל, אנחנו שוב חוזרים. ג'וש, תגיד לי משהו, אם אנחנו רוצים שוויון והכל וזכות תפילה ושוויון חופש פולחן לכל הדת, למה אין על הר הבית חופש פולחן ליהודים? למה רק לנשות הכותל מגיע בכותל? בוא תתייחס קודם כל לכותל. לא, אני רוצה על הר הבית אבל. אתה בעד לתת לרפורמים וקונסרבטיביים מקום בכותל המערבי? אני אגיד לך מה הדין שאני מציע. אני אגיד, בוא נציל חדים. שוויון למטה, שוויון למעלה. אדוני, מה קשור למעלה? לא קשור. אבל יש את הכותל של כל ישראל. אני חושבת שהעניין, אל תדחוף כל דבר, באמת, אל תדחוף כל דבר לעניינים שלא קשורים. אי אפשר לנצח אותה. יש כותל רפורמי, יש הרי של כל ישראל. יש כותל כזה. מיליונים ביקרו בכותל, בכותל של הרפורמי, כאיזה 40,000 איש. זה מקום הכי רומנטי בירושלים. אתה יכול לבוא עם אשתך, אתה לבד שם. אני רוצה לומר שהאישו פה הוא אישו אחר בכלל. כי האישו פה זה שבית המשפט נכנס בתוך נושאים שעוד הפעם, שלא קשורים לו, שקשורים באמת למערכת החוק. אבל, אתם יודעים מה? היום עם איך שמערכת החוק נראית, כי באמת הממשלה פה משותקת בנושא הזה, היא באמת משאירה את כל הנושאים של דת ומדינה, בהסכמים קואליציוניים, גם עם החרדים, ואז יש איזשהו שיתוק שאי אפשר לפתור, ובמקום הזה ובמקום הזה נכנס בית המשפט, ומנצל את המקום הזה כדי בסוף לקבל החלטות. וזה המקום הבעייתי, וצריך לומר את זה. ולכן, בסוף גם בכותל בית המשפט יכריע לנו, שזה לא בסדר בעיניי. ואני רוצה להזכיר שפרעות תרפ"ט פרצו, לפחות לפי חלק מההיסטוריונים, בגלל שפגעו במחיצה בתשעה באב, בגלל שפגעו במחיצה, ואז יצאה קריאה של כל אנשי הרוח במדינת ישראל, כולל המשורר הלאומי, השואה. האם נחמן ביאליק, תקרא היסטוריה. השואה הייתה בעד. אל תזלזל בהיסטוריה. אל תזלזל בהיסטוריה. בגלל הקונסרבטיבים עכשיו. לא מזלזל בהיסטוריה. לא באמת. הערבים הורידו את המחיצה. באה שמה שלא היה מחיצה, שמה שהיו מתפללים אחרי שכונת המוגרבים, בכותל הישן, לא היה מחיצה. אנשים פשוט, תקרא היסטוריה, מה קשור לקרוא היסטוריה, אדוני? מראות תרפ"ט אחראים הרפורמים. יש לך, זה לא מה שאמרתי. בגלל שהערבים אומרים את המחיצה, והמשורר הלאומי. אני רואה שהנושא מסעיר אתכם, בואו נצא להפסקת פרסומות, ונחזור, הפסקה האחרונה אגב, כי עוד מעט 10 ואנחנו חוזרים, תודה.
אוקיי, רבותיי, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. אדם, תן לנו בכל זאת הציוץ קודם. תן לנו, תראה לנו את הציוץ של אדם סטאר. אדוני הנשיא, תודה. תודה על ההכרה בירושלים כבירת ישראל, על העברת השגרירות לירושלים, על ההכרה בריבונות ישראל בגולן, על ביטול הסכם הגרעין עם איראן, על הסכם השלום עם איחוד האמירויות, על הסכם השלום עם בחריין ועל הסכם השלום עם סודאן. בשבילנו תמיד תהיה נשיא. כל הכבוד. מה תגיד, ג'וש? מה תגיד? אין הישגים, ג'וש. כל הכבוד. תודה לנתניהו שהסכים לא להרצות במיליון. אנחנו יהודים, והיהדות זה לא רק ואהבת לרעך כמוך, שזה כלל גדול בתורה, זה גם הכרת הטוב. בואו נתקתק. כן, אני רוצה... בבקשה, מתן. כן, בבקשה, מתן. טוב, אז פתאום קם אדם, מחליט שהוא עם, ומתחיל ללכת. וזה הסיפור של המנהיגים של ההפגנה אתמול, מתחת לבית של מנדלבליט. אורלי לב, ומייקי, ויגאל ברבי, וגיא לוי, וכל האנשים הנפלאים, שאתמול הלכנו, תנועת אם תרצו, תנועה שלמה אחריכם, והרבה מעם ישראל. תמשיכו ככה, יישר כוח גדול, מצדיע לכם. עם ישראל חי. אגב, להפגנה הזו שהתכוננו עליה כבר חודש, באו אולי 300. כמעט 1,000 איש. אבל אני רוצה לדבר רגע על משהו מהותי הרבה יותר, שזה הפשיעה בחברה הערבית. כבר 77 נרצחים מתחילת השנה, רק 20% פענוחים במגזר הערבי, לעומת 50% במגזר היהודי. הגיע הזמן שראש הממשלה בעצמו ייקח את המושכות בתחום הזה. אלה אזרחים בישראל, אסור שהם יהיו שונים מכל אזרח אחר במדינה. אז השבוע השקנו בכנסת את השדולה לבריאות הנפש ומניעת אובדנות. אתמול היה היורצייט של הרב קרליבך, שבאמת דיבר על לשיר ביחד, להיות עם אחד. אולי זה המסר בימים של רשתות חברתיות, שבו כל אחד משמיע את הקול שלו, נמצא עם המיקרופון לבד ביד, הגיע הזמן שנתאחד, הגיע הזמן שנראה את השקופים, את אלה שבאמת הנפש פנימה, כי כל בן אדם הוא חשוב. אני רוצה לדבר היום על אירוע שבעיניי הוא מחפיר והוא באמת ברמה היסטורית חמור מאוד. לצערי בכלל לא קיבל כותרות במדינת ישראל. הסיום של ההשתלטות של הרשות הפלסטינית על האתר הקדום סבסטיה, אתר מורשת יהודי, 2,000 שנה הארץ הזאת שמרה על אוצרות הארכיאולוגיה שלה, על אתרים ארכיאולוגיים מתקופת בית ראשון ובית שני. פעם, כשהיינו עולים לסנור ולחומש, היינו עוצרים בסבסטיה והולכים לבקר את ממלכת ישראל הקדומה. היום יש שם דגל אש"ף. כמה זמן? יש 45 שניות, אז אני רוצה להקריא לכם ציוץ של דפנה ליאל. ראש הממשלה צפוי להגיע בעצמו ביום שני לדיון בכנסת של הוועדה לפשיעה בחברה הערבית, בראשות מנסור עבאס. מצוין. מדובר בנושא חשוב שגם עשוי להשפיע על שיתוף הפעולה של החברה הערבית בעניין הקורונה. בעצם ההגעה המעניינת, רבותיי, מנסור עבאס, נתניהו, רע"מ, טל וכל הדבר הזה. יש פה קטע, שימו לב. יש פה קטע, מה הקטע? אין לנו זמן. שנתניהו משתף פעולה? עם הערבים, פתאום זה טוב. לא עם הערבים שקוראים להשתלב. לא עם שונאי ישראל. מה הבעיה בזה? אני משאר מדובר. תודה רבה, רבותיי, תודה שהייתם איתנו, תודה למתן פלג, לידי צילבן, לברה לקרומבי ולג'ו... אני רוצה להגיד... סליפי ג'וש בריינר. אני רוצה להגיד, תודה לנתניהו, תודה לך, אין כמוך. אבל אתה אומר את זה בצחוק. עדן הראל ב10:30 אחרינו, גיל ססובר. תודה גיל, ביי, אוהב דקל, ביי, להתראות.